שלום לכם, תלמידים יקרים. מה שלומכם? איך אתם מרגישים היום? אני אימאן שחאדה אגבריה, מורה ומדריכה להוראת העברית במגזר הערבי. במחוז חיפה והצפון, באתי היום לשדר לכם מאחורי המסך וללמד אתכם נושא שיעזור לכם גם בכתיבת התשובות לשאלות וגם בכתיבת החיבור ובכלל שתבינו את הכללים בכל מה שקשור לסימנים, איך שאנחנו כותבים את המשפטים ואת החיבורים שלנו, איך אנחנו כותבים סימני פיסוק. הנושא שלנו הוא סימני פיסוק, שזה בעצם נושא די גדול ויש הרבה סימנים. אנחנו לא נתייחס להכל היום, אבל הבאתי לכם את הסימנים הממש חשובים לי שתדעו אותם גם בחטיבה וגם בתיכון, זה יעזור לכם מאוד. אז היום אנחנו נלמד את סימני הפיסוק מבחינת הכללים, מה הכלל לכל סימן, ובכלל למה אנחנו צריכים אותו, ואנחנו נביא גם דוגמאות, ואני אביא לכם גם תרגילים. עכשיו, בואו דמיינו לעצמכם שאנחנו קוראים איזושהי פסקה או טקסט בלי שום סימני פיסוק. איך אפשר לקרוא טקסט או משפט, אפילו שזה משפט, בלי סימני פיסוק? מה לדעתכם? סימני הפיסוק בעצם, מה אני צריכה אותם למשפט? מה זה עושה לי בקריאה? בואו חשבו. אז למה אנחנו צריכים סימני פיסוק? גם לכתיבת תשובות לשאלות, גם לכתיבת חיבורים, גם כדי לכוון את הקורא, להבין את הנקרא, כי בעצם סימני הפיסוק גורמים לי לקרוא את המשפט או את השאלה או את הפסקה, לא חשוב מה בדיוק, או את החיבור השלם, בצורה שונה, בצורה שמי שכתב אותה הוא רוצה שאני אקרא אותה, אוקיי? לגרום לקורא לקרוא את המשפטים באופן שבו היינו צריכים להקריא לו אותם, אוקיי? עכשיו, מה הסימנים שאותם אנחנו נדגיש דווקא היום בשיעור זה? אנחנו נדבר על הנקודה, נדבר על הפסיק, על סימן השאלה, סימן הקריאה, נקודותיים, מרכאות והסוגריים. ואני יודעת שחלק מהם גם יש עליהם שאלות בבחינת בגרות, אבל אנחנו נתמקד בכל מה שיש לנו היום באלה, וזה חצי ממה שיש, אבל בגלל שזה מאוד חשוב להבדיל את הסימנים האלה ולדעת איך להשתמש בהם בדיוק בעת הכתיבה שלנו. אם נחלק את את הסימנים ששמתי לכם עכשיו, אנחנו בעצם נחלק אותם לשני חלקים. יש לנו את הסימנים שאני משתמשת בהם בסוף משפט, ויש את הסימנים שאני משתמשת בהם באמצע משפט. אוקיי? עכשיו אמרתי לכם שאנחנו נלמד את הנקודה, את הסימן שאלה, את הסימן קריאה, ושמתי אותם שאנחנו משתמשים בהם אך ורק בסוף משפט. לעומתם, יש לנו את הנקודותיים, פסיק, סוגריים ומרכאות, אנחנו רואים אותם באמצע משפט, לאו דווקא בסוף משפט, אלא גם באמצע משפט, גם בתחילת משפט, זה פשוט יכול להשתנות, אוקיי? עכשיו, כדי שאנחנו נזכור את הכללים, זכרו שבינתיים נקודה, סימן שאלה וסימן קריאה, אנחנו משתמשים בהם בסוף המשפט. נתחיל למשל עם הנקודה שכולכם מכירים אותה, הנקודה בעצם למה אני צריכה לשים אותה בסוף המשפט, שאני מסיימת את המשפט שלי, בגלל שמה? לעצור או להפסיק בעצם את קצב הקריאה. כשאנחנו כותבים משפט ואני רוצה שעכשיו הקורא יפסיק את הקריאה שלו, אני שמה לו נקודה, אוקיי? שימו לב, אין להוסיף נקודה אחרי סימן שאלה או סימן קריאה. הנקודה, שמים אותה לבד, לא אחרי עוד סימנים, בסדר? עכשיו, למשל, לדוגמה, החיבור נכתב במחברת העברית, נקודה. זה משפט פשוט שאנחנו רוצים לסיים בו את הקריאה ולהעביר את המסר שהחיבור נכתב במחברת העברית, נקודה. כאן אנחנו מפסיקים את הקריאה שלנו. לעומת זה, אוקיי, יש לנו את סימן השאלה. סימן השאלה גם כן מופיע בסוף המשפט בדרך כלל, אבל לא סתם משפט, זה צריך להיות משפט המביע שאלה.
עכשיו, כאן זאת גם הזדמנות להזכיר לכם שיש לנו את מילות השאלה, אבל זה שיעור אחר לגמרי. אנחנו גם יכולים לכתוב את סימן השאלה במשפט רגיל, במטרה להביע את המשפט באופן של שאלה, להביע שאלה. למשל, מי היה מחנך הכיתה שלכם? אוקיי? באמת? מדוע? איפה? היכן? מתי? אוקיי? המטרה שלנו כאן מראה שאנו רוצים לקרוא באופן שבו אנחנו שואלים שאלה. וגם כאן יש לי הערה. שימו לב, לפעמים יבוא סימן הקריאה לאחר סימן השאלה במשפטי תמיהה מודגשים. שימו לב, יש לי כאן סימן קריאה ואחריו סימן שאלה ואחריו סימן קריאה. עכשיו הסימן הזה בעצם הוא סימן תמיהה, הוא הופך לסימן חדש בכלל. אוקיי? איך עלה הדבר על דעתך? אוקיי? מביע תמיהה מסוימת. אבל אנחנו כאן מדברים על סימן שאלה, לכן בינתיים אני לא מתייחסת לסימן הזה. בסדר? בואו נתקדם לסימן קריאה. הכלל כאן מופיע לאחר מילת קריאה המביאה ציווי, משאלה, תמיהה, התרגשות, חשיבות, הדגשה וכדומה. שימו לב, יכול להופיע לאחר מילה או ביטוי בראש משפט וגם לאחר סימן שאלה, זה גם מה שהזכרתי מקודם. המטרה שלנו בסימן קריאה זה שאנחנו רוצים להדגיש משהו שמופיע לאחר מילת ציווי. למשל, אני אומרת לכיתה, קראו את השאלות, אוקיי? כתבו את הנושא במחברת, אוקיי? שב, או למשל שאני קוראת למישהו, דנה. אני שמה סימן קריאה ואני ממשיכה את המשפט, אם למשל שאנחנו כותבים את החיבורים שלנו. עכשיו יש לנו גם את הפסיק, שימו לב, הפסיק דווקא לא מופיע בסוף משפט, אלא באמצע המשפט. אנחנו רואים את הפסיק בין המילים, בין המשפטים, אוקיי? בכל מקום שאמורה להיות הפסקה, צרה. בנקודה ההפסקה שלנו יותר, אנחנו עוצרים ויש לנו הפסקה ארוכה, לעומתה הפסיק שהוא נותן לי מין הפסקה ככה, שנייה, הפסקה קצרה כזאת בשטף הקריאה. הפסיק יבוא בין המילים ובין המשפטים, המטרה שלו באמת ליצור הפסקה קצרה בשטף הקריאה. עכשיו, יש הרבה מאוד סוגי פסיקים בעברית. אנחנו לא נתייחס עכשיו לכל הכללים של הפסיקים, כי הם באמת באמת רבים. ואין טעם ללמד אותם לעומק. מאוד חשוב לי רק שתדעו להשתמש בפסיק רק למטרה של להפסיק את שטף הקריאה, לעצור שנייה ולהמשיך הלאה. לדוגמה, נקווה שזה נכון ולא מתחילה התפרצות נוספת לנגיף, למשל. אוקיי? אז הפסיק שלנו באמצע כאן, באמצע, והמטרה כאן להפסיק שניונת את הקריאה. בסדר? בואו קחו לכם עכשיו דקה, תביאו כלי כתיבה ומחברת או נייר או מה שתרצו לכתוב, משהו לכתוב עליו. תסתכלו בבקשה על התרגיל הזה. יש לנו כאן 5 משפטים והם בלי סימני פיסוק בכלל, אבל עד עכשיו לימדתי אתכם בסך הכל רק את הנקודה, סימן שאלה, סימן קריאה ופסיק. 4 הסימנים האלה אנחנו רוצים להשתמש בהם דווקא בתרגיל הזה, כי עוד מעט אנחנו ממשיכים לעוד תרגילים, לעוד סימני פיסוק. אז בואו נראה בבקשה את התרגיל הזה. אם אנחנו ככה רוצים לקרוא אותם בלי סימני פיסוק, האם זה מתאפשר לדעתכם? האם זה משנה את משמעות המשפט או משמעות השאלה? או איך הייתם מוסיפים כאן? איפה הייתם שמים פסיק? איפה הייתם שמים סימן קריאה? איפה הייתם שמים סימן שאלה? בואו נסתכל. במשפט הראשון, ילדים, אל תלכו בכביש. אז למשל, אני חייבת כאן להוסיף את הפסיק, אחרי את המילה ילדים, ובגלל שאני כאן פשוט אומרת להם איזושהי הוראה או מדגישה אותה, אל תלכו בכביש, אז אני מוסיפה סימן קריאה. לא נקודה ולא סימן שאלה. אוקיי? למשל במשפט השני, כל הכבוד, התלמידים הצליחו בתחרות. גם כאן יש לי משפט שלם, כל הכבוד, נחה קצת, הפסקה קטנה,
התלמידים הצליחו בתחרות. נקודה. בשלוש, קראי את כל הפרק. מה זה? קראי, יש לי כאן פועל בציווי. אז אני שמה סימן קריאה. מי ראה את המשקפיים שלי? בגלל שאני גם רואה את מילת השאלה, ובכלל יש לי כאן שאלה, אז כל המשפט הזה מביע שאלה, לכן אנחנו נוסיף סימן שאלה. הליצן הצחיק את כל הילדים. משפט פשוט שלם, שאני פשוט צריכה להפסיק אותו בסוף. הליצן הצחיק את כל הילדים. יש לי כאן נקודה. עד כאן למדנו ארבעה סימני פיסוק, צורתם הפשוטה, איך להשתמש בהם במשפטים הפשוטים, ואיך אתם גם תשתמשו בהם בחיבורים. אנחנו נצא להפסקונת, ואחרי ההפסקה אנחנו נמשיך בעוד סימני פיסוק ועוד תרגיל. הצלחה.
חזרנו שוב. אז לפני ההפסקה דיברנו על סימני הפיסוק, ואנחנו התמקדנו בארבעה מהם. דיברנו על הנקודה, פסיק, סימן שאלה וסימן קריאה. הגענו בעצם עד כאן. הנה, שתראו אותם. דיברנו על אלה, ואמרנו מה הכלל של כל אחד מהם, ו... איפה כותבים אותם, אם בסוף משפט או באמצע משפט, ונתנו דוגמאות, והגענו לתרגיל שפתרנו אותו בסוף, ומכאן אנחנו ממשיכים לסימן הבא. אנחנו מגיעים לסימן הבא שהוא בעצם הנקודותיים. למה אנחנו שמים בעצם נקודותיים? מתי אנחנו משתמשים בנקודותיים? הכלל אומר שמופיעה נקודותיים בעצם מופיעים לפני פירוט, שאנחנו רוצים לפרט משהו. או ציטוט מסוים, אם מישהו אומר משהו ואנחנו פשוט מצטטים את האמירה בדיבור ישיר למשל, אז אנחנו גם כן לפניכם כותבים את הנקודותיים. או למשל, אם יש לי הסבר, פירוט והסבר, לפני מילים וצירופים או משפטים המוסרים את תוכן המוזכר שלפניהם. אז המטרה היא בעצם מראה לנו שאנו רוצים, מראה שאנו רוצים לפרט משהו שנכתב לפני הנקודותיים. בואו ניקח דוגמאות, והדוגמאות במקרה הזה מאוד יעזרו לנו. למשל, בארצות הברית יש כמה מדינות. נקודותיים, תראו, יש כמה מדינות, אני צריכה לפרט עכשיו איזה מדינות, כמה מדינות. פלורידה, קליפורניה, וושינגטון אוקיי? היו אומרים לי, דברי עברית. יש לי כאן ציטוט, אז לפני הציטוט אנחנו פשוט נכתוב את הנקודותיים. רק במסגרת המדינה יתפוס כל אדם את המקום הראוי לו. המהנדס יתכנן, המנהיג ינהיג, המורה ילמד, הזמר ישיר אז מה בעצם אני עושה כאן? אני מפרטת את המשפר, מסבירה אותו. יש לי כאן הסבר, לכן אני חייבת את הנקודותיים. וגם כן, לדעתי גם אתם משתמשים מאוד בנקודותיים, לפני שאנחנו אומרים הערה מסוימת, או שאנחנו רוצים להגיד כל מיני דוגמאות, כגון, לדוגמה, או שאני אומרת להגיד את המשפט בקצרה, בקיצור, להגיד את המשפט, אז אני שמה גם כן נקודותיים, אוקיי? אז יש לנקודותיים כמה וכמה תפקידים, גם כן שאני רוצה לפרט, להסביר, לציטוט בדיבור ישיר, וגם שאני רוצה להגיד הערות, דוגמאות, וכדומה. ואנחנו עוד מעט בתרגילים נראה לעומק את השימוש בסימן הפיסוק הזה. כמו כן, יש לנו גם את הסוגריים. הסוגריים מופיעים בדרך כלל גם כן באמצע משפט, או בסופו או בתחילתו, לא חשוב, אבל גם כן לסוגריים יש פירוט שאנחנו רוצים לפרט, הדגמה שאני רוצה לתת דוגמה, או להגיד הערה, אני אומרת אותה לפעמים בסוגריים, או רוצה להסביר משהו, או רוצה לתרגם איזושהי מילה, או רוצה להראות מקום, למשל, אני כותבת משפט מסוים באיזושהי עבודה, או בקריאת מאמר או משהו, ואני אומרת בסוגריים, עמוד כך וכך, או פסוק כך וכך, או כל מיני הערות כאלה. אז המטרה שלנו שאנו רוצים להדגיש או להבליט מילה מסוימת. לדוגמה, לכנס הגיעו כל המנהלים, בסוגריים, יוסי, דני, יואב ויובל. אז למה בעצם בסוגריים? כי אני פשוט כאן הסברתי ונתתי את הדוגמה מי הגיע לכנס, כל המנהלים, איזה מנהלים. אז שמתי את השמות שלהם בסוגריים. או למשל שאני רוצה להגיד, לסמן את העמוד מסוים או פסוק מסוים. אז אני שמה אותם בסוגריים בסוף המשפט, למשל, או לפני שאני מסיימת, או בסוף המאמר, בסוף הפסקה, למשל. אוקיי? ועכשיו אנחנו בתרגילים, עוד יותר נראה את זה לעומק. אותו דבר, יש לנו את המרכאות. הכלל הוא שהמרכאות מופיעות בציטוט של דיבור ישר, ואנחנו ראינו את זה גם בשקופית שלפני כן, בשמות או במילים הזקוקות להבלטה, שאני צריכה להבליט מילה מסוימת, אני שמה אותה במרכאות. שאני רוצה להגיד על שם מסוים, אז אני אומרת אותו במרכאות. שאני רוצה למשל להגיד ציטוט, משפט שאני מצטטת אותו, אז אני כותבת אותו במרכאות. אז בעצם כל משפט שאני רוצה להדגיש ולהבליט אותו,
או לא חייב להיות משפט, גם יכולה להיות מילה מסוימת, אני שמה אותה במרכאות. שימו לב לדוגמאות כאן, דנה אמרה, יש לנו נקודותיים בגלל שזה דיבור ישיר, מה היא אמרה? אז אני שמה בציטוט, אם תרצו להצליח, קראו את החומר לפחות 3 פעמים, אוקיי? וכאן אני צריכה גם לשים נקודה. קראתי את הנסיך הקטן, למה דווקא הנסיך הקטן במרכאות? כי זה פשוט שם של ספר. אם הוא שם של ספר, שם של מוסד, שם של מישהו פרטי, או כל שם שהוא, שם של סרט למשל, אז אני אשים אותו גם במרכאות. אוקיי. המילה כי משמשת ב4 משמעויות. למה המילה כי במרכאות? אם אני לא שמה אותה במרכאות, איך אני אקרא את המשפט? מה אני אבין ממנו? המילה כי משמשת ב4 משמעויות. אני לא הבנתי את המשפט, אבל בגלל שהמילה כי נמצאת במרכאות, אז אני עכשיו יכולה להבין שהמשפט הזה פשוט מדבר על המילה הספציפית כי. כי למילה כי יש 4 משמעויות. אז אני שמה אותה במרכאות. הבנו עד כאן? אז למדנו עד כאן מרכאות, נקודותיים וסוגריים. בואו נגיע כך עכשיו לעוד תרגיל, וכאן אנחנו פשוט, עכשיו הזדמנות להשתמש בכל מה שלמדנו עד עכשיו, את הנקודה, סימן שאלה, סימן קריאה, פסיק, נקודותיים, סוגריים ומרכאות. קחו לכם דקה, תסתכלו בבקשה על המשפטים, ובואו תגידו לי, או אתם לא יכולים להגיד לי מן הסתם, אבל בואו תכתבו אצלכם איך באמת, או בדקו את עצמכם, אם אתם הבנתם היטב איך להשתמש בסימני הפיסוק ואיך אנחנו באמת נוסיף אותם כאן למשפטים הבאים ומה זה יגרום לי לקריאה שלי. אני אתן לכם ככה משהו כמו דקה, חצי דקה, ואנחנו נפתור את התרגיל הזה. בואו נגיע למשפט הראשון. שר הבריאות טען, טען זה כמו בעצם אמר, משהו שהוא אומר, יש להחמיר את ההנחיות. אז אני חייבת כאן להוסיף נקודותיים, כי שר הבריאות פשוט אומר לי משהו כאן, ובסוף המשפט לא לשכוח את הנקודה. 2. הרבה מינים של בעלי חיים נכחדו, נעלמו בעשור האחרון. מה עשיתי כאן? למה הסוגריים? כי אני פשוט תרגמתי את המילה. אני לא מצפה מתלמיד ביסודי שיבין מה זה נכחדו, אז פשוט תרגמתי לו אותה בסוגריים. נעלמו בעשור האחרון, ולא לשכוח את הנקודה בסוף. האם יש לך רעיון חדש? אני גם רואה מילת שאלה, וגם בכלל כל המשפט הזה מביע שאלה. אז אני חייבת להוסיף סימן שאלה. שב במקומך. המילה, הפועל הזה שב, הפועל הזה שב, יש לי כאן פקודה, הוראה, ציווי, אז אני חייבת לשים סימן קריאה. בסוגריים, מה זה שב במקומך? איפה המקום שלו בכלל? על הכיסא האחורי, אז אני מסבירה לו איפה המקום שלו. יופי, אז אני שמה את על הכיסא האחורי בסוגריים. ולא לשכוח את הנקודה בסוף. חברי המשלחת, שר החוץ ושר האוצר, הגיעו אמש. מי זה חברי המשלחת? אני כאן שוב מסבירה, לכן אני חייבת לשים נקודותיים. ומפרטת, שר החוץ, שר האוצר, הגיעו אמש. עינו של האח הגדול פקוחה. האם אני יכולה להגיד את המשפט הזה בלי המרכאות, זה יישמע פשוט אחרת לגמרי. אם אני אשים את זה במרכאות, אז אני מבינה שהאח הגדול כאן הוא שם של סדרה, שם של מישהו, אני מתכוונת למישהו ספציפי, מיוחד, לכן אני פשוט שמה אותו במרכאות ולא שוכחים את הנקודה. ההנאה שהפקנו, מי זה הפקנו? הילדים, הצוות וההורים מן ההרצאות הייתה גדולה ביותר. אז כאן אנחנו אומרים, הילדים פסיק,
הצוות וההורים. כל פעם שאנחנו פשוט מפרטים עוד ועוד אנשים או עוד דברים, אנחנו משתמשים בפסיקים ובסוף את וו החיבור. אז ההנאה שהפקנו, מי זה הפקנו? בסוגריים, הילדים, הצוות וההורים, מן ההרצאות הייתה גדולה במיוחד או ביותר. הרעש גורם לנזקים רבים. תראו מה שיש לי כאן עכשיו. הרעש גורם לנזקים רבים. אני מצפה כאן שהמשפט מה ימשיך ויגיד לי? כל מיני פרטים על איזה נזקים אנחנו מדברים. אז אני חייבת לשים כאן את הנקודותיים. עצבנות, פסיק חוסר ריכוז, פסיק חולשה, פסיק פגיעה ברמת השמיעה, ואפילו טינטון. צלצולים באוזניים. מה זה טינטון? יופי, אני תרגמתי את המילה או נתתי לה את המשמעות שלה, אפשר להשתמש או בסוגריים או במרכאות, הכוונה כאן למילה טינטון, הצלצולים שיש באוזניים. אז אני משתמשת כאן בפסיקים עם כל המשפט, עם כל הפירוטים והפרטים שנתתי, ובסוף הוספתי את וו החיבור, וגם תרגמתי את, את המילה האחרונה, שטינטון היא בעצם הצלצולים באוזניים, ובסוף אני מוסיפה את הנקודה. אוקיי, אז מה למדנו היום? למדנו את השימוש בנקודה, את השימוש בפסיק, סימן שאלה, סימן קריאה, נקודותיים, מרכאות וסוגריים. יש לי כאן טעות, אבל את הסוגריים. כל פסיק, כל סימן, מה בעצם בקצרה, בסיכום, איך משתמשים בהם. למשל, הנקודה מופיעה בסוף משפט, לסיום המשפט, וכדי לעצור את הקריאה. הפסיק מופיע באמצעות, באמצע משפט או, בין המילים, לצורך הפסקה קצרה בקריאה. סימן השאלה מופיע בסוף המשפט ומביע שאלה. סימן הקריאה מופיע בסוף משפט המביע פקודה, קריאה, בקשה, משאלה וציווי. הנקודותיים מופיעות באמצע משפט לפני פירוט, הסבר או ציטוט דיבור ישיר. את המרכאות מופיעות באמצע משפט בציטוט, דו-שיח או שמות. סוגריים מופיעות או מופיעים, סליחה, באמצעות באמצע משפט לצורך הסבר, הוספה, תרגום, לתת דוגמאות וכדומה. אני מאוד מקווה שעזרתי לכם בקטנה להשתמש בסימני פיסוק לצורך החיבורים וכל מיני מכתבים שאתם כותבים או תשובות לשאלות. אני מאוד מאחלת לכם למידה מהנה והרבה הרבה הרבה בריאות. תודה.